היי, ברוכים הבאים לאיך עושים את זה. והיום אני הולך לדבר איתכם על קצה המזלג, איך לפתוח פרויקט חדש ואיך לפתוח סיקוונס חדש בתוך פרימייר פרו. אני לא הולך להיכנס ולהרחיב על דברים שהם לא חשובים, אני הולך לדבר איתכם דוגרי איך פותחים פרויקט וסיקוונס חדש, ככה שזה יעבוד באופן הכי טוב. אז בואו נתחיל. אז כשאתם נכנסים לפרימייר פרו, החלונית הראשונה שתופיע לכם זה כמובן חלונית של New Project, כי זה באמת פרויקט חדש. אז בשורה של הנאים אתם באמת תתנו את השם של הפרויקט, בלוקיישן אתם צריכים להגדיר לפרימייר איפה אתם רוצים שהפרויקט הזה יישמר. כשאתם תגדירו לו את התיקייה, אתם באמת יכולים לבחור כל קונן שאתם רוצים, כל תיקייה או אפילו לעשות תיקייה חדשה. מאותו רגע שאתם מגדירים, פרימייר הולך לשמור את כל הקבצים של אותו פרויקט בתיקייה המיועדת הזאת, וגם את התיקייה הכי חשובה, שזה התיקייה של האוטו-סייב. למה אני מתכוון? כמו שאתם רואים פה, יש לי כאן תיקייה של Rainbow Funny, שזה פרויקט שעבדתי עליו, וכמו שאתם רואים, יש לי פה שתי קבצים של שמירה של פרימייר, שאני יזמתי, אבל כשפרימייר קרסה 1000 פעם בערך, אז יש פה תיקייה של אוטו-סייב, שפרימייר שומרת אוטומטית כל כמה דקות את הפרויקט, בלי שהיא לא שואלת אתכם, היא פשוט שומרת ברקע, ואז כשהיא קורסת, אתם נכנסים לתיקייה של הפרויקט שלכם, לוחצים על אוטו-סייב, ועושים לפי Data Modified, כי ביכול לפי האוטו-סייב הכי אחרון, אתם נכנסים, ווואלה, אתם מקבלים את העבודה שלכם לפני שהיא קרסה. אוקיי, והקטגוריה הבאה שזה General Video Rendering and Playback, פה אתם בוחרים את המנוע שאתם רוצים לעבוד איתו. אם אין לכם מאיץ גרפי, כאילו ביכול כרטיס גרפי, אז יהיה לכם פה רק software only. אם יש לכם כרטיס מסך כלשהו, של NVIDIA, של AMD, יש לכם פה שתי אפשרויות של OpenCL וקודה. ממה שאני מבין בטבלה הזאת, קודה הוא הכי טוב כי הוא מרנדר הכי מהר. כמו שאתם רואים, הוא רנדר תוך פחות מדקה לעומת כל השאר. לקטגוריה הבאה שזה Display Format, פה אתם בוחרים איך הטיימליין הולך לספור את הזמן. אם אתם תעשו טיים קוד, הוא הולך לספור את זה רגיל, לפי שעות, דקות ושניות. Feed plus frames, זה יותר קשור למצלמות היקרות שמצלמות בעזרת פילמים, אני לא ניכנס לזה, ו-frames, שהוא הולך לספור לפי פריימים. זה אומר שבכל פריים נגיד יש 30 פריימים, אז הוא הולך לספור פריים 1, 2, 3, 4, 5, עד שהוא מגיע ל-30, וזה כביכול שנייה. ואם יש לכם נגיד סרטון של 3 שניות, שכל פריים זה 30 פריימים, אז יהיה לכם סך הכל 90 פריימים. פחות משתמשים בזה, משתמשים בטיים קוד, כי זה הכי סטנדרטי. כולנו מבינים מה זה שעה, דקה ושנייה. ונעבור לקטגוריה הבאה של אודיו, שזה Display Format. אם אתם תעשו אודיו סמפלס, אז הוא הולך להציג לכם את השניות בצורה כזאת, של עשרות שניות. נגיד 3 דקות, 20 שניות ו-21 עשיריות השנייה. אם אתם הולכים לבחור במיליסקנדס, אז הוא הולך להרחיב את זה. והוא הולך להראות לכם את זה בצורה כזאת. 3 דקות, 20 שניות ו-38,000 מיליות השנייה. משתמשים בזה כאשר אתם תרצו לעשות באמת אודיו רמיקס מאוד מדויק, שאני אראה לכם עוד כמה שניות. לדוגמה, אם זה אודיו סמפלס, תסתכלו על השניות בטיימליין. זה 4 שניות ו-14 עשרות השנייה, ואז כשזה מגיע ל-30, זה קופץ לשנייה הבאה. שימו לב, 25, 26, 26, 30 ושנייה הבאה. זה אומר שאני כבר לא יכול לעשות יותר זום, אבל אם אני רוצה לערוך את הסאונד ממש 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 במדויק, אני יכול ללחוץ על הטיימליין, כפתור ימיני, Show Audio Time Units. כמו שאתם רואים, עכשיו זה מראה לי את המיליסקנדס, ותשימו לב, אני יכול לעשות זום ממש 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 לתוך האודיו, ואני יכול לערוך על הביט, אם אני רוצה לעשות רמיקס מדויק כלשהו, או לא. אז זה בעניין הזה. כשאתם עושים capture, זה מדבר אם אתם רוצים להקליט וידאו ישירות לתוך פרימייר. אני לא מכיר שמישהו שעושה את זה, אבל בעיקרון DV זה אם אתם רוצים להקליט וידאו שהוא לא HD, ו-HDV זה וידאו שהוא HD. אז זה לא משנה מה אתם בוחרים, כי זה לא משנה. ב-scratch disk, פה אתם יכולים לעשות מיפוי לקבצים. אם למשל יש לכם SSD, ויש לכם כמובן עוד קונן נוסף שהוא HDD רגיל. אז אתם נגיד למשל רוצים את כל הקאש, כביכול את כל ה-capture audio, capture video ו-video preview, אתם רוצים לזרוק ל-HDD, לקונן חיצוני כלשהו, ואת כל השאר אתם רוצים לשמור ב-SSD.
לי זה לא כזה קריטי, אז אני פשוט משאיר את זה בתור CMS project. זה אומר שבאותה תיקייה שהגדרנו בהתחלה, הוא הולך לשמור את כל הקבצים ופשוט לשפוך את זה לשם, שלי אין בעיה עם זה. ונעבור לקטגוריה הבאה שזה ingest settings. פה בעיקרון אתם עושים proxy. Proxy כביכול זה אם אתם יש לכם וידאו שהוא צולם ב-4K, ומאוד קשה לערוך 4K בפרימייר, כי אז התוכנה מתחילה לעבוד לאט ושום דבר לא מגיב, אז פה אתם יכולים לקחת את הקבצים של ה-4K, לדחוס אותם ל-720p כביכול, לערוך את זה עם 720, ואז כשאתם מייצים, פרימייר תיקח ותחליף את הקבצים של ה-720 ב-4K, ווואלה, קיבלתם תמונה איכותית ברמה גבוהה. אני לא הולך להיכנס לזה כי זה פחות חשוב לדעתי. ונעבור עכשיו לחלק השני של הסרטון, שזה בניית סיקוונס. סיקוונס חדש, אתם יכולים לפתוח דרך פה, New Item, Sequence, או פה, File, New Sequence. או אם יש לכם, נגיד, סרטון מסוים שאתם הולכים לערוך כמו אצלי, נגיד, אתם רואים, יש לי כאן סרטון, נלך להגדרות של הסרטון, אתם רואים שהסרטון הזה זה 29.97 פריימים לשנייה, והוא 1920x1080, עם גודל פיקסל אחד לאחד, אז אין שום צורך שאני אבנה סיקוונס מחדש, כי אני יכול פשוט כבר לקחת את הסרטון הזה ולבנות סיקוונס מהסרטון הזה, ולחסוך לעצמי הרבה זמן. אז איך עושים את זה? אני לוחץ על הסרטון וגורר אותו על האייקון הזה של ה-New Item, משחרר, והוא בנה לי סיקוונס בדיוק לפי ההגדרות של הסרטון הזה. אבל אם אין לכם סרטון ואתם רוצים לעשות את הסיקוונס מההתחלה ולעשות סיקוונס חדש דנדש לפי הדרישות שלכם, אין שום בעיה. אנחנו נלחץ על New Item, Sequence. ויפתח לנו פה חלונית של New Sequence, והטאב הראשון שזה Sequence Preset, זה כל הפריסטים שאתם יכולים לבחור מהם. לדעתי, כל הפריסטים האלו הם מאוד מבלבלים והם מאוד לא שימושיים. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבחר כל פריסט, ואנחנו נלך לסטינגס, ואנחנו הולכים להגדיר את כל הדברים, את כל ההגדרות, מחדש, לפי הצרכים שלנו. אז קודם כל, ב-Editing Mode, אנחנו נעשה Costume, כי זה לפי הדרישות שלנו. ב-Time Base, כאן אנחנו בוחרים את הפריים לשנייה. אם זה לסרט וקולנוע, זה יכול להיות 24, אם זה ליוטיוב, זה יכול להיות 30, ואם יש לכם footage שצילמתם אותו עם מצלמה שמצלמת בפריים גבוה, אתם יכולים לעשות באמת גם 60. אז בגלל שאני יודע שהסרטון הזה ספציפי זה 29.97, אז זה מה שאני אבחר. בפריים סייז, פה אנחנו בוחרים את הפריים, 1920x1080, אם אני אומר, וואלה, בא לי להעלות את הסרטון הזה לאינסטגרם, אז אני אעשה 1080x1080, כביכול שהאספקט רטיו כאן יהיה 1:1. זה לא חשוב, זה לא באמת חשוב אם זה 1080x1080, זה יכול להיות גם 600x600. ואם אני רוצה לעלות ליוטיוב, אז אני אעשה 1920x1080, כדי שיהיה 16:9. אז בואו נלך על 1000. בפיקסל אספקט רטיו, כאן אתם יכולים לבחור את הפיקסלים שלכם. כביכול, כל המסכים המודרניים שלנו, הפיקסלים הם 1:1. פעם, לא פעם, יש גם טלוויזיות שהפיקסלים שלהם הם לא 1:1, הם קצת או שמנים יותר או גבוהים יותר. כמו שאפשר לראות בדוגמה הזאת, כאן יש לנו פיקסלים שהם רחבים יותר, כאן יש פיקסלים שהם גבוהים יותר, ופה יש פיקסלים שהם כביכול יותר מרובעים. כמובן שאת הדברים האלו באמת צריך לדעת מול מי אתם עובדים, או לאיפה אתם הולכים להקרין את הסרטון הזה, כי זה מאוד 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 משנה. זה ממש יכול לעבד את התמונה בצורה דרסטית, אבל אם אתם הולכים להציג את זה בכל טלוויזיה רגילה, יוטיוב, מחשבים, דברים כאלו, אז אנחנו פשוט נבחר פה Square Pixel. ועכשיו לאופציה הבאה שזה Fields, יש לנו כאן Progressive Scan, Upper Field First ו-Lower Field First. בעולם המודרני של היום אנחנו משתמשים ב-Progressive Scan, זה אומר שאותו מסך, אותו טלוויזיה פשוט מקרינה את הפריים כמו שהוא. היא לוקחת פשוט פריים ומדביקה אותו על המסך. בטכנולוגיות יותר ישנות של upper field ו-lower field היו מרנדרים את התמונה קצת אחרת, כמו שאפשר לראות כאן בהדגמה, היו לוקחים פריים ראשון, פריים שני, והיו מרנדרים ככה. מהפריים הראשון היו לוקחים את השורה השנייה, רביעית, שישית, ומהפריים השני היו לוקחים את השורה הראשונה, שלישית וחמישית, מערבבים ביחד, יוצא פריים. בגלל שאנחנו לא פעם, אז אנחנו פשוט משתמשים ב-No Field.
ובדיספלי פורמט, פה אנחנו בוחרים בדיוק כמו שבחרנו בפרוג'קט, אם אנחנו רוצים שזה יעבוד לפי טיים קוד, לפי פריימים, או לפי פיטים שזה באמת מונחים של סרטי צילום, אז אנחנו פשוט משאירים as it is. באודיו אנחנו בוחרים את האיכות הסאונד, אז יש לנו את 48,000 ויש לנו 96,000 ו-32, שזה כאילו הכי נמוך, בינוני וגבוה. אפשר גם לשנות את הדברים הללו כשאנחנו מייצים את האודיו. דיספלי פורמט זה בדיוק מה שעשינו כבר בפרויקט, אודיו סמפלס או מילי סקנדס, אנחנו נשאיר עם האודיו סמפלס. בווידאו פרביו אנחנו לא באמת נוגעים בהגדרות, כי הוא פשוט לוקח את הפריים סייז ומעתיק אותו לכאן, ויש לכם מקסימום ביט דפת ומקסימום רנדר קואליטי, אין שום סיבה לגעת בזה, כי זה יכביד על המערכת בזמן שאתם הולכים לערוך, אז אפשר לבחור את זה כאשר אנחנו נייצא. וכמובן אנחנו יכולים לשמור את הפריסט הזה. אז בגלל שעכשיו אנחנו באנו, הגדרנו את כל הפריסט הזה, ווואלה, אנחנו לא רוצים פעם הבאה שאנחנו עורכים לעשות את כל זה מחדש, אז אנחנו פשוט עושים פה, נותנים לזה שם, נגיד, work, עושים save preset, נותנים פה שם work, וכאן אנחנו כותבים, וואלה, עבדתי קשה וככה וככה, לוחצים אוקיי, ועכשיו זה יופיע לנו בתיקייה שתהיה custom. וזה אומר שפעם הבאה שאנחנו נכנסים לפרימייר, אנחנו עושים new item, ראיתם זה שעושה לי auto save למקרה שזה יקרוס. אז כמו שאתם רואים אנחנו לוחצים פה new item, sequence, הולכים לתיקייה של הקוסטיום, וכמו שאתם רואים ההגדרות נשמרו, ואנחנו לא צריכים לעשות את זה לפעם הבאה. בחלונית של tracks של ה-new sequence, כאן אנחנו יכולים לבחור כמה שורות של וידאו וכמה שורות של אודיו אנחנו רוצים. זה לא ממש שימושי, כי תוך כדי עבודה אנחנו יכולים להוסיף כמה שבא לנו, אז פחות קריטי, אז אני לא נכנס לזה, ויש לנו פה VR וידאו, שזה אולם בפני עצמו, אני גם לא נכנס לזה. אז לאחר ויש לנו את הסיקוונס, אנחנו לוחצים אוקיי, וכמו שאתם רואים, זה פתח לנו עכשיו סיקוונס חדש, עם ההגדרות כמו שביקשנו, עם הפריוויו המרובה, וזהו, פה אני משחרר אתכם, ואני מאחל לכם בהצלחה עם ה-new projects וה-new sequence שאתם הולכים לעשות, ועד לפעם הבאה, אז להתראות.